שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נעשה אתנחתה קלה ונראה תרגילים בתת מרחב וקטורי מעל שדה סופי. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם את ההגדרה, יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, W תת קבוצה של V, W תת מרחב, אם ורק אם W מקיים את שלוש התכונות הבאות. זוכרים? יש לנו מרחב וקטורי עשר תכונות, תת מרחב רק שלוש תכונות. בואו נזכר מהן. w לא קבוצה ריקה, w סגור לחיבור ו-W סגור לכפל בהשכלה. עכשיו נתמקד במקרה של שדה סופי, כלומר f שווה ל-zp כש-p הוא מספר ראשוני. אנחנו נעבוד רק עם שדות סופיים. אז הנה התרגיל הראשון. v מרחב וקטורי מעל zp, w תת קבוצה של v, אז w תת מרחב של v, אם ורק אם. בואו נראה מה אנחנו רוצים לטעון פה. W לא קבוצה ריקה ו-W סגור לחיבור. נכון, חסר לנו סגירות לכפל בשקלה. התרגיל הזה אומר שאם השדה הוא סופי, יכולים להסתפק בשני תנאים בלבד, קבוצה לא ריקה וסגירות לחיבור. אפשר לוותר על סגירות לכפל בשקלה. בואו נראה את זה. אם w הוא תת מרחב, אז אנחנו יודעים שהוא מקיים א', ב' וג'. לא ריקה, סגור לחיבור, סגור לכפל בסקלר. רגע, אבל לא ריקה וסגור לחיבור, אלה בדיוק שני התנאים שלי. אז אם הוא מקיים את שלושתם, הוא בוודאי מקיים את השניים הנתונים. לכן החלק הטריקי זה הכיוון השני. אנחנו יודעים רק את א' וב' הם אחד ושתיים שנתונים לנו, כלומר, מתוך שלושת התנאים שצריך להוכיח א', ב' וג', את א' וב' כבר יש לי, זה הנתון. לי נשאר להוכיח רק את ג'. אז בואו נראה ש-W באמת סגור לכפל בסקלר. מה זה אומר? אנחנו לוקחים איזשהו V ב-W, לוקחים איזשהו סקלר בשדה F, שהוא ZP, ואנחנו רוצים להראות ש-Alpha כפול V שייך ל-W. אם אלפא במקרה הוא לא אפס, מה זה אומר? זה אומר שאלפא שווה לאחד או שתיים עד פי מינוס אחד, אלא איברים שנמצאים בזד פי. בלי אפס זה מ 1 עד פי מינוס 1. ואז, מה זה אומר אלפא וי? אלפא וי פירושו v ועוד, v ועוד v ועוד v וככה ממשיכים אלפא פעמים. או פעם אחת v או פעמיים לקחת את v ועוד v או v ועוד v ועוד וי, שזה אלפא שווה שלוש וכן הלאה. אלפא פעמים מחברים את v עם עצמו. ואיך אני יודעת שכל זה נמצא ב-w? כי נתון לי ש-w סגור לחיבור. עכשיו, נשאר לנו רק לבדוק את המקרה שאלפא שווה לאפס, כי אני לא יכולה להגיד v ועוד v ועוד v אפס פעמים. ולכן את אלפא שווה אפס צריך לבדוק בנפרד. אז אם אלפא שווה לאפס, אנחנו יודעים ש-v שייך ל-v שהוא מרחב וקטורי. לכן, אלפא כפול v, שזה בעצם 0v שווה ל-0, ראינו במרחב וקטורי, לא משנה מעלה איזה שדה, 0 כפול וקטור נותן את וקטור ה-0. לכן, אם הסקלר שלי הוא 0, להראות סגירות לכפל בסקלר 0 פירושו, להראות ש-0 נמצא ב-W. זה מה שאנחנו צריכים להראות, כי 0 כפול v נותן לי את וקטור ה-0. אז רק נשאר לנו עוד להראות שאם יש סגירות לחיבור והקבוצה לא ריקה, מובטח לנו שאפס נמצא ב-W. אז אנחנו נשתמש בנתון ש-W הוא לא קבוצה ריקה. אם אני יודעת שהוא לא קבוצה ריקה, בוודאות יש איזשהו וקטור ב-W. רק מה, אני לא יודעת מי הוא. יכול להיות שהוקטור הזה הוא ישירות וקטור האפס. סיימתי, כי לי רק נשאר להראות שאפס בפנים. אז אם במקרה אתם אומרים לי שאפס בפנים, סיימתי. אבל אם הוקטור הזה שאני הוצאתי הוא לאו דווקא וקטור האפס, אם וקטור v שלי שונה מאפס, מה אנחנו נעשה? אנחנו ראינו לפני רגע ש-p-1 כפול v כן שייך ל-w, כי יש סגירות לחיבור, v ועוד v ועוד v, p-1 פעמים, בטוח בפנים. אז את הוקטור p-1v בטוח יש לי ב-w. אז מה יש לי עכשיו ב-W? גם את V וגם את P-1 כפול V. שניהם נמצאים ב-W, ו-W סגורה לחיבור, אז בואו נחבר אותם. אז אני גם יודעת ש-P-1V ועוד V גם שייך ל-W, אבל למה שווה P-1V ועוד V? זה שווה ל-PV, אבל מעל ZP, P הוא 0, ולכן פה כתוב 0V. 0V כמובן זה וקטור ה-0. והוא נמצא ב-W, כי הסכום P-1V ועוד V נמצא ב-W. ולכן הצלחתי להראות שגם האפס נמצא. למעשה, קיבלנו שבשדה סופי, כפל בסקלר שקול לחיבור חוזר, חוץ מאשר כפל באפס, אבל את האפס בדקנו בנפרד. אהה, הנה שאלה מעניינת. אנחנו מתוך א', ב' וג', לקחנו רק את א' וב', קבוצה לא ריקה סגורה לחיבור, והנה קיבלנו תת מרחב. שאלה מאוד יפה נשאלת כאן, ואם ניקח את א' וג', כלומר קבוצה לא ריקה שסגורה לכפל וסקלר, גם זה ייתן לנו תת מרחב? Mm, אז התשובה היא שלא. קבוצה לא ריקה שסגורה לכפל וסקלר לא בהכרח תהיה סגורה לחיבור. כי חיבור חוזר, פירושו שאנחנו מחברים את אותו וקטור אחד לעצמו, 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 וכל הזמן זה יישאר בפנים. אבל לא יובטח לי שאני אחבר שני וקטורים שונים שאני אשאר בפנים. בואו נראה לזה דוגמה. אני לוקחת את השדה F להיות Z2, 0 ו-1, הכי קטן שיש, ואני לוקחת את המרחב שלי להיות Z2, F, בריבוע, זה Z2 בריבוע, כלומר כל האיברים מהצורה A,B, הזוגות הסדורים A,B, כאשר A ו-B שייכים ל-F, ל-F פירושו, ל-Z2. בואו ניקח את W, איזו שיטת קבוצה, 0,0, 1,0 ו-0,1. W לא קבוצה ריקה, הנה יש פה שלושה איברים. והיא גם סגורה בכפל לסקלר. איך אני יודעת שהיא סגורה לכפל בסקלר? הנה וקטור 1, 0. אם אני כופלת אותו בסקלר, יש לי רק שתי אופציות. או לכפול אותו ב-1, זה הוא עצמו, והנה הוא פה, או לכפול ב-0, וזה לקבל את ה-0, וה-0 כבר פה. כנ"ל לגבי הוקטור השני. אם אני לוקחת לא את 0, 1, אני יכולה לכפול אותו ב-1, הוא עצמו, לכפול אותו ב-0, לקבל את 0, ולכן יש לי סגירות לכפל בסקלר. למעשה, מעל Z2, כל קבוצה שמכילה את וקטור ה-0, סגורה לכפל בסקלר. למה? כי הוקטור כבר בפנים, כופלים אותו ב-1 זה הוא עצמו, כופלים ב-0 זה וקטור ה-0. אז אם וקטור ה-0 כבר בפנים, זהו, יש לנו סגירות לכפל בסקלר. אבל... w לא תת מרחב, כי w לא סגור לחיבור. אם אני לוקחת עכשיו את שני הוקטורים 1, 0 ו-0, 1 ומחברת אותם, אני מקבלת 1, 1, והוא כבר לא נמצא ב-w. אז יש לי קבוצה לא ריקה, היא סגורה לכפל בסקלר, אבל היא לא סגורה לחיבור, ולכן זה לא תת מרחב. איך היינו בונים דוגמה מעל z3? מעל z2 לא חוכמה, אנחנו כופלים רק ב-0, 1, סיימנו. אז הנה איך אנחנו עושים את זה. לוקחים שני וקטורים שונים שהם לא האחד כפולה של השני, כמו שני אלה, והם מוסיפים לקבוצה את כל הכפולות שלהם. בואו נראה. אני לוקחת קודם כל את וקטור האפס, שזה אחת הכפולות, לא משנה של מי. הנה הוקטור הראשון 1, 0. אז את 1,0 אני כופלת ב-1 מקבלת אותו, מקב... כופלת ב-0 מקבלת אותו, אבל ב-z3 אני גם יכולה לכפול ב-2, אז בואו נוסיף גם את התוצאה, 2,0. זהו, נגמרו לי כל הכפולות. עכשיו ניקח וקטור חדש, שלא נמצא פה ברשימה, הנה, 0, 1, נוסיף את הכפולות שלו. איזה כפולות יכולות להיות לי? כפולה ב-0, כבר בפנים, כפולה ב-1, זה הוא עצמו, וכפולה ב-2, זה חסר לי, אנחנו מוסיפים. סיימנו. עכשיו קיבלנו שהקבוצה לא ריקה, יש פה הרבה וקטורים, וסגורה לכפל בסקלר. ככה בנינו, לקחנו את כל הכפולות בסקלר. אבל שוב, אין לנו סגירות לחיבור, כי כשאני לוקחת את שני הוקטורים הבסיסיים שאיתם יצאתי, 0, 1 ו-1, 0, ואני מחברת אותם, אני מקבלת מישהו שכבר נשאר בחוץ. 1, 1, כבר לא בקבוצה. זהו, הראתי לכם איך בונים דוגמה באופן כללי. אם ניקח רק את א' וב' בשדה אינסופי, זה יהיה תת-מרחב? ממש לא. בשדה אינסופי, כפל בסקלר ממש לא שקול לחיבור חוזר. רק כפל בטבעיים. לקחת שבע פעמים משהו, זה לחבר אותו עם עצמו שבע פעמים. אבל חצי פעמים? אה, זה כבר אי אפשר לחבר איבר לעצמו חצי פעם. ולכן זה לא יעבוד. יש מספרים שליליים, יש שברים, אי אפשר להמיר כפל בסקלר בחיבור חוזר. אז גירות לחיבור לא יספיק לנו. ותחשבו על זה, אם זה היה מספיק, לא היינו שמים את הדרישה. הנה עוד תרגיל. שוב אני לוקחת את f להיות z2, שזה איברים 0 ו-1, ואני לוקחת את v להיות אותו דבר, f בריבוע, שזה כל הזוגות הסדורים עם איברים בשדה f, כלומר ב-z2. ואנחנו רוצים למצוא את כל תתי המרחבים שיש ל-V. שימו לב, אנחנו מעל שדה סופי, הכל פה סופי, אפשר ממש למנות כמה תתי מרחבים יש לנו. בואו נעשה את זה. אז אנחנו מתחילים מהמרחבים הטריוויאליים. מרחב האפס והמרחב כולו. הם בטוח שם. עכשיו נתחיל לקחת תתי מרחבים שהם לא המרחב הטריוויאלי. איך נעשה את זה? נניח ש-W תת מרחב לא טריוויאלי, מה זה אומר? שחייב להיות ב-W איזשהו וקטור V שהוא לא ה-0. כי אם רק ה-0 נמצא שם, זה הטריוויאלי. אז אנחנו לוקחים וקטור V ב-W שהוא לא וקטור ה-0. עכשיו אנחנו נרוץ על כל האפשרויות ל-V להיות שונה מ-0, ונקבל את כל התתי מרחבים הבאים. W1 יהיה 0,0 עם 1,0. זו קבוצה שהיא סגורה לכפל בסקלר ולא ריקה. ומה? טוב, סגורה לכפל בסקלר לא נותנת לנו את התפרחה. וזוכרים? אנחנו רוצים סגירות לחיבור ושהאפס בפנים. אז הנה האפס בפנים. אחד, אפס. נחבר לו את אחד, אפס, כי אין משהו אחר לחבר. נקבל את אפס, אפס. עכשיו ניקח את w2, 0,0 עם 0,1. ומה נשאר לנו? יש עוד וקטור אחד שלא לקחנו, זה 0,0 עם 1,1. אלה כולן תתי קבוצות, לא ריקות, האפס בפנים, סגורות לחיבור, וסגורות גם לכפל בסקלר, למרות שלא חייבים לבדוק גם את זה. האם יש לנו עוד? שימו לב. אם יש ב-W עוד וקטור U שהוא לא V והוא לא 0, זה אומר שכבר יש לנו לפחות שלושה. אבל לא לשכוח, שאם לקחתי את U שהוא לא V ולא 0, למשל לא 0 ולא זה, אני גם חייבת לקחת את U ועוד V. כלומר, כמה וקטורים יהיו לי שם? יהיה לי את 0, יהיה לי את V, יהיה לי את U, ויהיה לי את U ועוד V. זה כבר ארבעה וקטורים. רגע, אבל ארבעה וקטורים זה המרחב כולו, נכון? ל-a יש שתי אופציות, וגם ל-b יש שתי אופציות, זה אומר שב-f2, כש-f הוא z2, יש אך ורק ארבעה וקטורים. אז ברגע שלזוג הוספתי וקטור נוסף, לצורך העניין את 0,1, אני חייבת גם להוסיף את v ועוד u, כדי שיהיה סגירות לחיבור. זוכרים? זה לא קורה אוטומטית. אז כבר יש לנו ארבעה וקטורים, אבל ארבעה וקטורים זה כבר המרחב כולו, כלומר זה המרחב הטריוויאלי ולכן אין יותר אופציות לקבל תתי מרחבים פרט למה שכבר רשמנו. מה זה אומר? 0, v ו w 1 W2, w 3 שרשמנו פה. לכן בסך הכל יש ל-f2 כש-f הוא z2 חמישה תתי מרחבים. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה לכם.